אחת לחולון, על כולן אחרי פניני וקליאו באסיסט. קרטר לשלוש, שם אותה, אבא יושב ביציע ואבא מרים ידיים לאוויר. 10 שניות לזרוק, רגלן, מול טיירוס מגי. סט החדירה, משיק כדור גדול לבן קרטר, ושוב. זה ניצחון, אבל היה לה בבלקנית בזמן שאריס. מחטיא שלשה? כן, פה בערכה. עם 9 שלשות של בורדיון באותו משחק מול האקסיט קארטר עם האליופ של ג'ו רגלן בשני המחזורים האחרונים קלה 14 שלשות פלוס על 4 בלבד, אולי החמישית עכשיו, בטח בן קארטר שחקן שני אצל האורחים בספרות כפולות פחות מה שלוח העבירות מורה לנו רגלן מרים אליופ לג'וש מיפו טנק ראשון במשחק, ואיזה טנק! אי פוסט, לא פוסט, זאת אומרת, תסתכל, קודם כל פה הדנק המדהים, איזה גובה הוא עלה. גיא פניני, אומר, עזוב אותך, לך על זה, בכיף. פגיעה ראשונה לירח. זה לא קורה הרבה בזמן משחק. זה לא קורה הרבה בזמן משחק שפניני בא ו... עוד אחד! הנה, לא דנק. לא דנק, לא דנק. רגלן מול סיסטינה, מכניס את זה לניבו, וורקמן עליו. עושה עבירה שתי זריקות. שלשות קצת אולי יותר טובות. בראון, רוצה שלשה משלו, מקל בראון. שמע, והאימור של אריאל בית הלחמי להשאיר את רגלן. את מה שבוסטון עשה אתמול, אבל יש עוד הרבה זמן לשחק. רגלן. וואו. שינוי כיוון, בראון בפינה לעוד שלשה, אותה נקודה, אותה תוצאה. רגלן הולך לדדה, זורק לו ודדה...